צודק, מחפש לי דבר שיגיע מתוך הלב, כי לפעמים צריך רק מילה טובה שתעזור להפיק את הכאב. כי את איתי, אני איתך, כי חברים טובים זה ממש כמו משפחה. שמור אותם קרוב, כי זה המפתח, כי חברים טובים זה ממש כמו משפחה. את איתי, אני איתך, לא רק חברים, כן אנחנו משפחה.